שלום, אני שי מוויקימדיה ישראל, והיום נדבר על האזור האישי בוויקיפדיה, שהוא אחד מהמרכיבים הקבועים בממשק שמוצגים בשולי המסך ומציעים לנו כלי עבודה שימושיים. מדובר באזור שהוא מאוד מאוד שימושי לכל מי שרוצה ורוצה לבצע עריכות בוויקיפדיה, ומכאן החשיבות של היכרות איתו. אז בואו נראה קודם כל איפה הוא נמצא. הכוונה היא לאזור שנמצא ממש בראש המסך מצד שמאל, מעל חלונית החיפוש. האזור הזה מאפשר לנו לעשות ארבעה דברים. האחד הוא ליצור חשבון משתמש חדש, אם עדיין אין לנו חשבון כזה. הדבר השני הוא להיכנס לחשבון קיים שכבר פתחנו. הדבר השלישי, מרגע שכבר נכנסנו לחשבון שפתחנו, להגיע למגוון של כישורים שרלוונטיים ספציפית לחשבון הזה שאנחנו עובדים דרכו עכשיו. והדבר הרביעי הוא יציאה מהחשבון בתום עבודתנו, אם אנחנו מעוניינים בכך. מילה על עבודה מתוך חשבון משתמש בוויקיפדיה. כאשר אנחנו גולשים באתר ורק קוראים תכנים בו, אין שום חשיבות לשאלה אם אנחנו עובדים באופן אנונימי או מתוך חשבון מסוים. הנה בדוגמה הזאת, אני לא נמצאת בחשבון, וכאשר אני רק קוראת תכנים, זה בסדר גמור. כאשר אני עורכת תכנים בוויקיפדיה, אני יכולה שוב לעשות את זה באופן אנונימי, כמו בדוגמה הזאת, שאני לא נמצאת בה בחשבון, אבל אני לא ממליצה לעבוד בצורה הזאת. הסיבה היא בעצם שכאשר אני עורכת מהחשבון שלי בוויקיפדיה, קודם כל סביר שהעריכות יתקבלו ביתר אמון, כי אני לא אנונימית, והדבר השני הוא שאני בעצם זוקפת לזכותי כל עריכה ועריכה שנעשתה דרך החשבון הזה, וכך לאט לאט צוברת מוניטין בעיני עורכים אחרים, שגם הם שותפים לעריכה באתר. בואו נכיר את השורה הזו. בשלב ראשון, אם אין לי חשבון, אני אלחץ פה, על הקישור שנקרא יצירת חשבון, ואני אגיע לטופס ליצירת חשבון ודרש למלא את הסודות המתאימים. אם כבר יש לי חשבון, כמו במקרה שלי, אני אלחץ על הקישור שמשמאלו, כניסה לחשבון, ואז אני אגיע לטופס כניסה לחשבון. אם זה מחשב שכבר עבדתי ממנו לאחרונה, סביר שאני אראה פה את שם המשתמשת שלי מוזן כבר. אם הוא לא יוזן, אני אזין אותו. לאחר מכן אני אזין את הסיסמה שלי, ואחרי שסיימתי את זה, אם זה מחשב שאני עובדת ממנו באופן תדיר והוא אישי ואחרים לא עובדים ממנו בדרך כלל, אני יכולה גם לסמן פה לזכור שנכנסתי ולחסוך לעצמי את הצורך להזדהות בפעם הבאה שאני עובדת בוויקיפדיה. אני לוחצת על הכפתור כניסה לחשבון ושימו לב מה קורה עכשיו לשורת הכישורים, היא השתנתה, היא ארוכה יותר, והשינוי הבולט ביותר שאני רואה בה הוא ששם המשתמשת שלי מופיע מצד ימין. עכשיו בואו נעבוד ונראה ככה מימין לשמאל מהם הכישורים שמופיעים בו. אז אנחנו רואים פה באזור האישי בצד ימין את שם המשתמש שלנו, ואם אנחנו נלחץ עליו נגיע לדף שמאפשר לנו יצירה של דף משתמש, דף שאנחנו מציגים את עצמנו בו, ואחרי כן גם אפשרות לערוך את אותו הדף. באזור הזה משמאל לשם המשתמש, מופיעים לי אייקון של פעמון ואייקון של מעטפה, הם מיועדים להתראות או התראות אוטומטיות מהמערכת או התראות שנוצרו על ידי משתמשים אחרים, וכן להודעות שמשתמשים אחרים באתר שלחו אלינו באופן אישי, מכיוון שרצו לשוחח איתנו. כאשר ההתראות וההודעות מגיעות אליי, בעצם האייקונים האלה נצבעים בצבע בולט, ולפעמים מופיעה משמאלם משבצת עם צבע צהוב בולט, וכאשר הם קבועים כביכול, עדיין אני יכולה ללחוץ עליהם ולהגיע לכל ההתראות וההודעות שנשלחו אליי בעבר. בואו נמשיך שמאלה, אנחנו מגיעים פה לקישור שמוביל אותי לדף שיחה. הדף הזה נועד לאפשר למשתמשים אחרים באתר לשוחח איתי ולפנות אליי באופן אישי. הוא פומבי, הוא נגיש לכל, אבל מיועד לפניות שהן ספציפיות אליי. משמאלו מופיע קישור שמאפשר לי ליצור ואחרי כן לערוך דף טיוטה אישי שמקושר לשם המשתמשת שלי, גם הוא פומבי, אבל הוא מקושר אליי, והוא מיועד לערוכה ספציפית על ידיי, ועדיין לא באופן שיתופי, כמו שקורה בשלב מתקדם יותר, שהתכנים בשלים ואני רוצה לשלב אותם באנציקלופדיה. לאחר מכן, אני פונה עוד שמאלה ומגיעה לקישור שנקרא העדפות. הקישור הזה מאפשר לי ליצור העדפות שלי כמשתמשת בוויקיפדיה בנוגע לחשבון שלי. אני אלחץ על זה כדי להדגים. אז יש פה העדפות מרובות שמוצגות פה בלשוניות שונות. לדוגמה, אם אני אגלול מטה בלשונית הזו, פרטי המשתמשת, אני רואה שיש לי אפשרות לבחור את שפת הממשק
אני יכולה גם לבחור את התיאור שלי ובעצם להגדיר את המגדר שלי או ניטרלי או כאישה או כאיש. אני יכולה לגלול עוד מטה ולראות לדוגמה אפשרויות דואר אלקטרוני, באיזה מקרים אם בכלל המערכת תשלח אליי דואר אלקטרוני. כל שינוי שאני עורכת פה בהגדרות, לדוגמה בחירה באפשרות הזאת, הופך לי את כפתור השמירה לפעיל, ואחרי שאני אלחץ עליו, העדפה שלי תשמר, וכל פעם שאני אעבוד דרך החשבון שלי, היא תבוא לידי ביטוי. אנחנו רואים שאנחנו עכשיו בדף העדפות, אבל שורת הכישורים באזור האישי נשארה אותו דבר, כאמור מדובר במרכיב קבוע בממשק. דיברנו על הכישור העדפות, בואו נדבר על הכישור בטא. הכישור הזה שולח אותי ללשונית אפשרויות בטא שנמצאת תחת העדפות, ונגישה גם דרך הכישור הזה של העדפות. הנה אני בוחרת בכאן. כאשר אני מגיעה לאפשרויות בטא באחת משתי הדרכים שהדגמתי, מה שאני רואה לפניי, אם אני גוללת מטה, זה כל מיני כלים שמיועדים לעריכה או לשימוש בוויקיפדיה, ובעצם הם עדיין במעמד ניסיוני. אני יכולה להפעיל אותם ולהשתמש בהם, הם כבר נגישים עבורי. אם מצאתי כזו אפשרות, אני יכולה לבחור בה, וכאמור, ללחוץ שוב על כפתור שמירה, והעדפה הזו תישמר. והכלי יהיה נגיש לי. כאשר אני אלחץ על כפתור ב', אני אוכל גם ללמוד איך להשתמש בו, דרך הסבר שמופיע מתחת לכותרת שמייצגת אותו. בואו נעלה למעלה שוב, לאזור האישי, דיברנו על העדפות, דיברנו על ב', בואו נדבר על רשימת המעקב. זה קישור שבעצם מאפשר לי להגיע לדף שבו אני יכולה לעקוב בקלות אחרי שינויים שקרו בתכנים שמעניינים אותי בוויקיפדיה, בין אם מדובר בערכים או בתכנים אחרים. נלמד עליו ברחבה בסרטון נפרד. הכפתור הזה חשוב במיוחד, הוא בעצם מאפשר לי להגיע לכל התרומות שלי לוויקיפדיה. לא מדובר בתרומות של כסף, אלא בתרומות של תוכן. במילים אחרות, כאשר אני לוחצת עליו, אני מגיעה לדף שנקרא תרומות המשתמש, ובו מרוכזות כל העריכות שביצעתי בוויקיפדיה מרגע שפתחתי את החשבון, והן מסודרות לפי סדר כרונולוגי, כשהעריכה המאוחרת ביותר מופיעה למעלה. הכי משמאל בעצם מופיע לי קישור של יציאה מהחשבון, וכמו שאתם בוודאי יכולים לנחש, הקישור הזה רלוונטי במיוחד, כאשר אני עובדת ממחשב שהוא לא אישי שלי, שעוד אנשים עובדים עליו, וביתר סט אם זה מחשב שהוא במקום שהוא מאוד מאוד ציבורי, כמו למשל אוניברסיטה, בית ספר או ספרייה ציבורית. במקרה כזה חשוב שאני אנצל את הקישור הזה ואצא מהחשבון, וזאת כדי למנוע מצב שבו משתמשים אחרים, בין אם במזיד ובין אם בטעות, עורכים את ויקיפדיה דרך חשבון המשתמשת שלי, ואין לי שליטה על תוכן העריכות שלהם ועל איכות העריכות, וזה מיוחס לחשבון שלי. אז לסיכום הסרטון הזה, בעצם דיברנו על האזור הזה שמשמאל למעלה, שנקרא האזור האישי בוויקיפדיה. דיברנו על האפשרויות שהוא מקנה לנו. המשותף לכישורים שמופיעים פה זה שמרגע שנכנסתי לחשבון שלי, בעצם הם מציגים לי דפים שרלוונטיים אליי ספציפית, ומאפשרים לי כלים שנוגעים אליי באופן אישי כמשתמשת, בהתאם להעדפות, לרצונות ולעריכות שכבר ביצעתי. תודה רבה, ומוזמנים להמשיך ולצפות בסרטונים על ממשק ויקיפדיה. להתראות.